פינחס, סתיו למדבד. זה בכלל דקת הרמז. סעיף א' למדנו, לא? לא גמרנו. לא גמרנו, בכלל לא גמרנו, רק דיברנו כללי. דיברנו, נכון, נכון. קודם שיתחיל לבדוק חמץ, קודם שיתחיל לבדוק יברך אשר לשם את הדבר לצבנו, על... ביאור חמץ. אף על פי שהביאור חמץ הוא רחוק מאוד, זה רק למחרת, אבל כיוון שזה לצורך הביאור, זה נקרא ביאור. האם התחיל לבדוק בלא ברכה, יברך כל זמן שלא סיים, יסיים בבדיקתו. ויזהר שלא ידבר מן הברכה לתחילת הבדיקה. וטוב שלא ידבר בדברים אחרים עד שיגמור כל הבדיקה, כדי שישים ליבו לבדוק בכל המקומות שמכניסים בו חמץ. אומר המשנה ברורה קודם שיתחיל לבדוק. כדי שתהיה ברכה עוברת לעשייתם. יברך. יש אומרים שטוב שיטול ידיו קודם, והוא רק משום נקיות. אבל בפשטות אם הוא בא ישר ממאיריב, לכאורה לא צריך. כשהוא בא ישר ממאיריב, זה עדיין שומר על הידיים של הנקיות. על ביאור חמץ... יש כאלה שמברכים שחיינו גם, אז מה עושים? הרי זה מצווה שבאה מזמן לזמן. אז יש כאן מקום להגיד שיברך שחיינו, יש מקום להגיד שלא מברכים על השמדה של דבר. כאן זה עיקר העיקר שלא יהיה חמץ. אז מה הם עושים? יש כאלה אצל הספרדים, נדמה לי בן ישחי כותב, טוב להחזיק פרי חדש ולברך עליו שחיינו. זה לא מנהג אשכנזי, אין את זה אצלנו, אף אחד לא מסביר את זה. טוב, אלא היטב, ואין לברכים שחיינו בדקת החמץ, לפי שהבדיקה היא צורך הרגל, סמכין הזמן ברגל. ורשד אחר תם זה. להיות. להיות נו ששמור לך על האיסור. בגלל שכבר האיסור חל עוד לפני החג. וחג יעקב, בשם חומים הגאון, זה תראה, זה כל פעם נובע בלירוע עד הלילה. אז זה גם שייך לחג. האמת היא ככה, שהקושייה הזאת לא עובדת לי. אתה צריך לברך הרי על עשיית הדולב. עשיית הסוכה. למה אנחנו לא עושים? אנחנו פותרים את זה בברכת השחיינו של החג. גם פה זה הפסק כזה גדול, לכן אני לא הבנתי את הקושייה מראש. אני, יש לי פה חוסר עבודה, מה פתאום באה הקושייה הזאת? גם בסוכות זה קל. ופה מה? בגלל ההפסק שיש עד למחרת? בגלל שהוא אומר שהאיסור חל לפני החג, והשחיינו, השחיינו אומרים אותו בחג, והביאור צריך להיות לפני החג. זה קצת הבדל. שם הסוכה שייכת לסוכות, אז ממילא גם העשייה שייכת לסוכה. כאילו רוצה לומר שהמצווה כאן שייכת ללפני הפסח. וכיוון שהמצווה שייכת לפני הפסח, אז הברכה של שחיינו שבתוך הפסח לא פותרת את זה. לא פותר, כן פותר. לא, זאת אומרת, זה הקושייה. זה הקושייה, לא. אבל אני אומר... אז רציתי להסביר שאין טעם לכאורה לקושייה, הרי גם בעלולב שאנחנו עושים. גם כן עושים לפני החג. זה... לזה, זה דולה, כן. לפני החג אנחנו עושים את השחיינו לפי ירושלמי, אבל למעשה אנחנו לא עושים שחיינו, אנחנו סומכים על השחיינו של החג. למה? כי הסוכה נחוצה לליל הסוכות. אבל עלולב... עלולב נחוץ למוחרת הסוכות, בבוקר. אז אנחנו הולכים גם על שחיינו כנראה, על מה שעוגד, כתוב בירושלמי שכשעוגד את עלולב צריך לעבור איך שחיינו. הוא לוקח. לא, יש שני שחיינו, על המצווה ועל הכנת המצווה. אתה שאומרים שיש הכנת המצווה? זה ירושלמי, אבל לכן אנחנו סומכים על זה. אנחנו סומכים על הברכה ששחיינו שבחג. היה לנו שאלה אם אדם אכל אצל חמיב, הולך הביתה לסוכה שלו, איפה שחיינו שם? אבל אני שאלתי את הפשוט אדם, היה לנו קצת בעיה עם זה. אני בהתחלה, בשנים ראשונות שאכלתי אצל חמי, בליל סוכות, הייתי לוקח פרי, וברך שחיינו כשנכנס לסוכה שלי לישון, הייתי לוקח פרי לברך שחיינו על עשיית הסוכה.
וגם על השינה, כי יש עניין עליו השינה. לא, על השינה... פותר, אבל אם אכלנו שם. טוב. בסדר, גם זה, אני מדבר לא על השם מסוכן, אני מדבר על השכיין. שכן עשיתי, הרי שם עשיתי את השכיין. הייתי לוקח פרי חדש. היום אני בדרך כלל באים אליי החתנים שלי, ולא אני הולך אליהם בליל סוכות. אבל כשהייתי אני צעיר, הייתי הולך לחמים בליל סוכות. ולא היה מקום לשם לכולם? לא, לא, לא הלכנו שם, הגענו קרוב, בקירו מקום, הייתי לך שם בבית שלי, בסוכה שלי. אז פה, טוב, זה מעניין. להיות בבאר ש... בכל פנים, בלירוע ירד הלילה. טוב, אז זה כבר קשור לפסח עצמו, טוב. סעיף קטן ג' עד ביור חמץ, זה אף אגב דנוע וירד למחר מכל מקום כמעט לבדיקה זו. לצורך ביור, אבל מעין הביור, ואין מברכים על בדיקת חמץ, אין. זה סוף מצוותו. וגם אין מברכים על ביטול חמץ, כמעט שגר ביטול תלוי בלב, ואין מברכים על בנים שבלב. זה בעיה קצת בעיה. מה שבבדיקה הזאת זה לא יסוף מצוותו. יש כאן שתי מצוות. יש מצוות של ביור, שלא יהיה חמץ. אבל בדיקה זה דרך הבונן. אמרנו שהרי זה רבונן, ודאי יש חיוב חדש. לבדוק גם במקום שלא השתמשו בחמץ, אלא רק שמע נכנס חמץ. למה זה נקרא, שעדיין לא עיקר המצווה, זה חידוש אצלי. תביא לי את השולחן ערוך, תגיד. לא פשוט. הלאה. סעיף קטן ד' כל זה שלא סיים בדיקתו. לכל זמן שלא סיים מקרה עדיין עובר לעשייתו. ואם כבר סיים הבדיקה, לא יברך עכשיו, אלא יברך למחר בשעת שרפה. למה ברכים על ביאור חמץ? ואף על פי שבקרה כמו בשעת הבדיקה, מקום כמו חייב לשרפה מתקנת חכמים. ועוד. דעה אז אמר כל חמיר עד לא חזיסה. והחמץ שראתה לא ביטל, שראה לא ביטל, משהו שם רצה. ויש במאחרונים לסבירה לידי, לא נתנה ברכה, כי אם בעת הבדיקה ולדעתם יברך בשעת שרפות, בעת לא שם. גם למה? אין מצווה לשרוף חמץ. זה רק רבי יהודה סובר ככה. למה אנחנו צריכים לשרוף את החמץ? כדי שלא יהיה חמץ. העיקר הוא זה עבירה של בלי רואה. אז מה יש? מצווה דרבנן של בדיקה. אז זה רק בזמן הבדיקה. כי אין מצווה לשרוף את החמץ. זה רק חיטים צי כדי שלא לעבור בבלי רואה. אתה יודע מצווה שבן אדם אין לו שום חמץ? אז אין לו שום מצווה לעשות כלום. רק בדיקת חמץ, הם צודקים. אנחנו פוסקים כרבנן, לא כרבי יהודה. שעיקר הדין זה לא, אין מצוות שרפת חמץ. אנחנו אשכנזים מחמירים, כמו רבי יהודה, שורפים גם חמץ. אבל עיקר הדין זה רק רבונו, רבונו רבי יהודה, אנחנו רק רבונו. ממילא, אין מצווה, זה רק חיטים צי שלא לעבור הבא לרואה. אז זה לא מברכים. על דבר מונע כלשלון, אז זה לא מברכים. על מה כן מברכים? על החיוב דרבונו לבדוק. זה הפשט אמיתי, אני חושב, שלמה הם סוברים שלא מברכים. אבל המשנה ברורה לא פוסק ככה, הוא פוסק אחרת. יש מאחרונים לסביר לי, לא נתקנו ברכה כי אם בעת הבדיקה, הוא לדעת אדם יברך בשלב הסביבה, ולא שם אחוז, הוא אומר, אתה רוצה לסמוך ולברך, אין מברכים בידו, ויש לו מי לסמוך. זה אנחנו בגלל שהשיטה שלנו, כי רבי יהודה סובר יש מצוות סופה. וכשיש אצל הספרדים שלא הולכים לשרוף חמץ? מה? יש כאלה ספרדים שלא הולכים לשרוף חמץ? אם אין להם חמץ הם לא טורחים כמונו, אנחנו טורחים. וגם עוד דבר, מה שהאשכנזים לא יודעים. ברגע שאנחנו אומרים שיש מצווה לשרוף חמץ, טוב לתת לכל אחד מהילדים גם לשרוף כזית. מה? לא שמעתי. והאישה? ומה עם האישה? אפשר להגיד שזה מצוות עשה של הזמן גרמה אולי, אבל או שהאישה תעשה את הבעלה השליח. אני אומר לאשתי שאני השליח שלה לסוף את החמץ, כדי שיהיה לה גם את המצוות בסופה. ויש בעיה שהרבה פעמים ההורים נותנים לילד לסרוף והולכים הביתה.
עצמו בכלל. אז הם הכניסו את המצווה הזאת של שריפת חמץ. זה רק לפי, לפי רבנו זה טוב, כי כל התפקיד זה רק שלא יהיה חמץ בבית, אז גם הילדים יכולים לעשות זה. אבל אם זה מצווה לשרוף, כרב יהודה, אז הוא מפסיד את זה. כן, במעשה, אם אנחנו מדמים בזה, אז נראה שבערב פסח של חג בשבת, אנחנו הולכים עושים שריפת חמץ ביום שישי. לא, זה רק זכר. אז זה רק עושים זכר. זה, עכשיו מותר לתת לילדים. כי במעשה יש לנו חמץ בבית. לא, לא בגלל זה. לא בגלל זה, אלא בגלל שזה לא, זה לא מצוות השריפה, זה מוקדם מדי בשביל שיתפרו. זה לא מרות, לחורה. שם מה יכול לתת לילדים וללכת. אז שים לב, לפעמים ההורים, נותנים לילד לזרוק את החמץ בבית. לא כדאי. לא שהילד יזרוק את זה, גם הילד יזרוק, אבל האבא צריך גם לזרוק את החמץ, זה תוך המדורה. מה, הילד יזרוק על צפינוך? על צפינוך כן, אבל האבא שלא יפסיד. כן, בוודאי. שאבא גם יזרוק חמץ, למדורה. מסעיף קטן A, משנה ברורה למטה. ויזהר שבו ידבר, הוא בדיעבד. אם סך לדברים שאין צורך הבדיקה, אז הוא יורך. כוונה לפני הבדיקה, לפני שהתחיל. בין הברכה לבדיקה. די פסיק בין הברכה למצווה. וטוב בזה, ובזה אין צורך לחזור לברך כיוון שכבר התחיל המצווה. ולדבריהם, דברים שאין צורך לבדיקה, גם אם תתחיל יוכל לדבר. בזה אין חשיב, הפסק כלל. זה חלק מהנושא. יש אנשים שלא יודעים את זה. עכשיו, יעקב, בית. עמוד 7, יש לך? 7. אין בודקי? לא? לא. עמוד דף ד' עמוד 7. נו, אז... בית, בברכה אחת. למעלה, יש לנו ברוך? לא. בברכה אחת יכול לבדוק כמה בתים, ואם... כמה בתים? זה נוגע למכונית. צריך לברך ולפתור את המכונית גם כן. את הבדיקת חמץ צריך לעשות גם במכונית. עושים בדיקת חמץ לא רק בבית, גם במכונית. ובאותו ברכה שהוא עשה בבית, פותר גם את הברכה שיבדוק את המכונית שלו. ימין מבנה ביתו. וגם זו שאלה אם אדם גבאי של בית הכנסת. שהוא בודק ובודק. הוא הולך לבדוק יותר בית הכנסת. השאלה הגדולה אצלי שם אם חייב לברך, למה חייב לברך? הם אומרים שגם בית הכנסת צריך לברך, הוא לא מבין למה. זה לא חיוב שלי. זה רק כדי שאפשר יהיה להיכנס שם לבית הכנסת ולא יצטרכו לחשוש שאם יש חמץ, אז אני צריך להכשיר את הבית הכנסת. אבל למה? זה לא חובה שלי ולא... עצמה, כי אני לא בעל הבית. אין בעל הבית שם, הגבאי לא בעל הבית. לא בעל הבית, בין אותו יש לי. אין בעל הבית בבית הכנסת, בית הכנסת זה בניין של ציבור. טוב, זה בהמשך צריך להבין למה צריך לברך בית הכנסת. וגם פה זו שאלה, יש לי חנות, אני צריך לבדוק את החנות גם. אני שמח על נגד החיי אדם. החיי אדם אומר שאם זה רשות אחרת לגמרי צריך לברך פעמיים. אני אומר, לכן אמרתי את המכונית, המכונית זה גם כן רשות אחרת, זה ברחוב המכונית, זה לא חונה בתוך הגראז' הפרטי שלו, אין לך גראז' פרטי. למרות שהוא נקרא בבוקר את המכונית, אם שואל על רף מצוין, ולבדוק את האוטו בלילה עם נר זה... פנס. זה יברך? מה? שוור, זה שוור מה שאמרנו משהו. מה? כי הוא נקרא היום את האוטו עם שואב אבק מצוין, עשו לו ניקוי פסח ב-50 שקל או 70 שקל. לא משנה. אז הוא ילך ועושה ברכה באוטו, אני לא מבין שהוא יוצא. טוב, זה לא... זה שאלה מתי ניקוי, זה שאלה אם זה נקרא מקום שמכניסים בחומץ. על זה אנחנו צריכים לדבר. אז כל השאלה שלנו היום על בדיקת חמץ שלנו בכלל, מה זה נקרא? נכון, שדיברנו בהתחלה. אתמול דיברנו פה על זה קצת. נכון. שלכאורה אין מקום לבדיקת חמץ, אבל אני אומר לא ככה, אני אספר לכם מה שקרה לי. תמיד היה לי שנים שאלה, מה אני אעשה בדיקת חמץ? הרי הכל נקי כל כך. עד ששנה אחת קיבלתי תשובה. הייתי צריך לנסוע לצורכי ציבור, לקחתי את התיק שלי, שמתי קצת עוגות, כדי שאני בדרך, לקח הרבה זמן, אני צריך גם משהו לאכול. אבל הייתי מדי עסוק, לא אכלתי את העוגות.
באתי הביתה, באופן נוטיבי שמתי את התיק בארון. בא בדיקת חמץ, ואני פותק הכל עוד הפעם, פותח את התיק ומצאתי את האנגוסקה היפהפייה. אז הבנתי שזה... עדיין יש מקום לבדיקת חמץ. אפילו כשמנקים הכל כל כך יפה, הנה, קיבלתי תשובה על השאלה שלי. מה פתאום עושים בדיקת חמץ? הנה, צריך לעשות את זה. לא, אני סופר, אני סופר. אני יודע את זה, נעים לסיים, מילדים עדכניים, שכמה שמנקים את הביתה, אבל שהוא מקבל איזה בפלה, שהוא לא רוצה שההורים יראו או משהו, אז הוא מחביא את זה כן במגירה, הוא לא אוכל כל כך כמו שאסור לחביא את זה. די, כמה שניקו את החדר והזהירו את הילד, אבל... מביץ כאלה, הוא לוקח את הבפלה. זה הכל ילדים קטנים, אני מדבר גם אצל מבוגרים. גם זה קרה לי. לכן אני אומר, זה ענה לי תשובה חשובה מאוד. כל השאלות נמוגו ברגע ששמתי לב מה שקרה לי. כמה שמנקים, אבל עוברים שם. יכול להיות, כמו שקרה לי, עם התיק. אני שמתי את התיק חזרה לארון, עם העוגות. תמשיך, תמשיך יעקב. יעמיד עמיר פני ביתו אצלו בשעה שהוא מברך. התפזרו לבדוק איש במקומו. איש במקומו. על סמך... פה כתוב שלכתחילה אף על פי שיש מצווה יותר בגופו מאשר על ידי שלוחו, אז למה מותר להעמיד בבית? זו הכוונה אם את הכל הוא עושה על ידי אחר, אבל אם הוא עושה חלק בעצמו, זה מספיק. לכן רק שיסייעו בידו, אבל לא לתת את הכל לאחרים, כי יש מצווה יותר בו מאשר בשלופו, אבל לא חייב לעשות את הכל בעצמו. כמו שראים בלכות שבת, מה היה בלכות שבת? זה היה חותך עצים לשבת, זה היה חותך ירקות, זה היה מטטה את הבית. רואים שלא את כל הצרכים עשו, את החלק האישה עשה, הם רק הצטרפו לזה, ושם טעמו מצווה ביותר מאשר בשלופו, מה אומר בקידוש שם. לגבי מצווה בו יותר משלוחו. אז רואים שזה נקרא גם כן, עושה את המצווה, אם הוא עושה חלק מהמצווה, אותו דבר בסוכות, נותר לתת לילדים גם כן חלק, לא חייב לעשות הרבה את הכל. אם הילדים רוצים לעשות את הסוכה, אבא צריך רק להשתתף, מספיק שישתתף חלק לעשייה. הלאה. עצמך הברכה שבערב על הבית. ונוהגים להניח פתיחי חמץ במקום שאין ציים. הבן שלך אומר ככה, רשת כל היום יש נייר, עודפים את זה בנייר שלא יתפזרו פירורים, זה דבר אחד. דבר שני, מה הוא אומר? תיקח פחות מכזית בכל מקום, שאם חלילה איש לא ימצא אחד, אז לא יבוא בלי רואה, אבל שכולם ביחד יהיה כזית. כי אחרת אין למה לסוף, אם הם שורים פחות מכזית, אין את המצווה. זה אומר כך לעשות, לשים בכל אחד, בכל מקום פחות מכזית, אבל שבסך הכל יהיה לזה כזית. לא פירורים מדי קטנים, אלא פירורים כאלה שמצטברים ביחד, יש יותר מכזית. השאלה הגדולה היא ככה, אם אדם לבד, איזה טעם יש לשים את הפירורים, הרי הוא יודע איפה שם אותם, אז יש כאלה, נדמה לי שהסטייפלר היה שם איזה מוקדם, כדי שישכח, בבוקר, אז אחר כך הוא כבר שכח איפה הוא שם, אז יש את העניין לחפש. בדרך כלל, עושים את זה ככה, שאחד מבני הבית עושה את זה, ואבא מחפש. כי אם האבא עצמו שם אותם, איזה טעם זה, הוא שם ומחפש, הוא לוקח אותם, רק אוסף אותם, הוא לא מחפש אותם. אבל לפי הקבלה יש עניין של 10 כתרי, הסטרא אחרא, יש סוד גדול בעניין הזה, כי שריפת החמץ זה לא רק ביטול לעבירה של החזקת חמץ בבית, אלא יש כאן ביטול של כוחות הטומאה גם כן, יש מושגים קבליים בזה. אז יכול להיות אפילו אם אדם לא הספיק לשים בבוקר שישכח, הוא לבד בבית, גם ישים.
זה העבודה רק בקראת הקבלה. כנגד העשר כוחות של הרע, לבטל אותה. רק הלאה, תגמור. ומי הוא, אם הוא לא נותר... כדי שלא בכלל לבטלה, אם אין חמץ, לא ישרוף. אמיר לא נתן, לא עיכב, זה לא מפריע, לטעת כל אדם הברכה לבאר נמצא, זה הברכה לחפש, הברכה היא לחפש, ולכן המצווה היא עצם החיפוש, לא רק הספר, אף עוד יש לשון הברכה, זה ביום חמץ, אבל הבדיקת חמץ לבד היא גם כן סיבה מספקת לברך. משנה ברורה. כפרס, כבר נהג לבד. לא, ימיד, חטא. לא, קודם. כמה בתים? יש קודם, יזהה שלא ידבר, היי, אנחנו עושים. שרנו? אז ימיד זה חטא. רגע, זין. לא. זין. אני רוצה לראות אם זה כמה בתים. והלכה לבית הכנסת, מבית לבית לבית ואב להפסק, ואין לך לראות מי שכתב לי בודק? ביתו וחנותו. וחנותו. והחנות היא בחצר אחרת. בחצר אחרת צריך לחזור לברך, אמנם מצאתי בחוק יוסף, אמר מאותו שדעתם לכל אחד המצוואים, שכתב ללך ולדאוג כל המקומות שיש בן חומץ. ואין שייך לומר, והלכה לבית ואב להפסק. זה חלק מהמצווה. זה חלק מהמצווה, ללכת לחפש שם. תמין לביתו. הוא הדין אחר שלא מעניין אותו. דיבר בהווה. תגידו, בשלב זה יש מקומות שסוכנו לבדוק ועל כל פונים יסייע לדבר כי מצווה בו יותר רשומו והנה מדינה יכולה לסמוך בו בלי חלק אנשים עבדים הקטנים, וכל מיני מקטרים לנכון שלא לסמוך עליהם אנשים השבחה הדוחית שלנו לא שהגיעו לכל מצוות, דיים יבינו שנה ואילך יש הבדיקה כי לחתה יש בה תורך ידו ויש לחוש שמה יתעצב ולא יבדק הוא יפה בשעה שוברת כדי שיצאו לחתו ינוע מן על ברכתו, על סמך ברכה הזו, ואם הבעל הבית אינו בודק כלל, מצווה לאחרת אותו, אותו אחר מברך דווקא יש שלוחו גם לעניין הברכה, שבירך בעל הבית. אם לא שמו ברכה, אתה דקת. אין לשולחן ידו, ובכל מקום, אם קשה לו לגמור בבדיקה בעצור, יכול לבקש לאחר שיסייר, שיסיינו, ואותו אחר, אין צריך לברך כשכל הבדיקה מצווה אחת היא, וכבר בירך בעל הבית ונוהגים להניח, היינו 15. וזה אני צריך לדעת, בואו נראה את העניין הזה. כתוב פה, ואינם עומדים אצל ברכתו, אין יכול לשלח אותם לבדוק. זה הברר היטב, אומר נגד המי שבורא. לבב, לברר היטב בב. לא יכול לשלוח אותו. זה ספק אם יכול לברך או לא. ולכן אומר, לא יכול לשלוח, בשבוע חלק על זה. יכול לבקר, אם קשה לו לגמור, אומר, אבל זאת אומרת, אם קל לו, לא יעשה את זה. אז צריך לעשות פשרה בין הבאר היתר לבין המשבוע. המשבוע מחדד ואומר, אם קשה לו, אבל אם לא קשה לו, אסור באמת לעשות את זה. כמו הבאר היתר. נוהגים להניח. נוהגים להניח, היינו חמץ קשה שלא יתפרר לגן מקום משומר מפני התינוקות ואף. היום יש עצה יותר פשוטה, עושים את זה בנייר. כך זה לא מתפזר, לא מתפורר. מי הוא? ומי הוא, אם לא נתן, לא יקב. אומר המשנה ברורה, חולק על זה, ואין כאן חשש ברכה לבית הלב. וכן. כן, המצווה, לבדוק איך המצווה בזרח. חבוד רב, שאם לא ימצא, אני לא יודע כלום. לא יכול כלום, כי זה המצווה. ואתה עושה עוד הברכה, מה שיבר עדיין מה שישאר מהחילתו, אלא שמהם מתחיל לדעת בעיקר וכנן מסיימת הבן וכן. אז רק בתנאי שהוא יודע שישאיר עד מחר כזית. אם הוא לא ישאיר למחר כזית, זה לא עוזר. התשובה הזאת של התז לא עוזר רק אם ישאיר כזית. ואין... הנזקים האחרונים מדינאים, בכל יעקב שכתב. שכתב? קודם כל, אני תיגע לבתי המנהג של ישראל. אני שם שנתן תמיד למנהג, וגם הארי כתב מנהג זה, שניח יו. לכן יש לי זהר, דלו, זה הרבה שלא יאמרו.
מעיין בשערי תשובה, שערי תשובה כתוב לא נורא, רשת כל כותב ככה, עין ברטב, עין מרזיק ברכה בשם שוט ציר האמת, שמניח פתיתים נכון דק דק שיהיו קטנים פחות מכזי, סימן למתן כתב משה המלכת פתיתים קודם שבדק את כל החדרים, וגם לא ביטל, וגם לא ביטל לרגש שחסר... הרגיש, לא ביטל, הרגיש שחסר אחד הפתיתים, וגם לא ביטל, וגם לא ביטל, הרגיש אין צריך לעזור לבדוק כל החדרים ויבטל, כי זה פחות, במיוחד פחות מכזית. גם לשיטתו שזה פחות מכזית, אין פה מה לחשוש. טוב, הבדיקה צריך שתהיה לאור הנר ולא לאור הלבנה. אם אמר ולא בדק בלגי ד' שבדק ביום ד' הייתה שור החמה, אלא לאור הנר. ואם בהקסד השורה הרב, אם דקה לא רחמה דיו, והוא הדין כנגד ערובה שבחדר. ערובה זה חלון למעלה. חלון זה בקיר. ערובה זה חלון בתקרה. אם יש ערובה, הכוונה חלון בתקרה, אתה יכול לבדוק באותו מקום שמול החלון של למעלה. זה, דיברנו היום שיש פלורסנטים, יכול להיות שהכל משתנה. כי גם ביום הפלורסנט מאיר. היום קשה לדעת מתי יום, מתי לילה, אם לא מסתכלים בחלון, אז אתה לא יודע אם זה יום או לילה. אין הבדל אצלנו. אולי זה כמו שאנחנו שרים בליל הסדר, קרב יום שהוא לא יום ולא לילה. הפלורסנט עשה שאין יום ואין לילה. אותו אור כל הזמן. ואור חזק מאוד. יכול להיות שצריך לי לפתוח את הפלורסנט ולבוא לבדוק ביום. מישהו לא הספיק לבדוק בלילה. כי זה הרבה יותר חזק מהנר. כמובן שאת הנר בשביל המקומות שהפלורסנט לא מאיר, אבל... טוב. משנה בורא, לאור הנר. ובליל י"ד, שעד בן אדם יצאו ביותיהם, אור הנר יפה על זה בדיקה, מה שאין כן ביום אין ארום אוויר כבלילה, ותקנה בדיקה דווקא על ידי אור הנר, שעל ידי יכול לבדוק גם חורים נזקים, ואם יקדים בדק יום יקדים על אור הנר, בדק יום יקדים על אור הנר, צריך לעזור ולבדוק להגיד ד' כתקנת חרמים. בכל מקום נראה דן ברך אז בלילה על הבדיקה. זה מה שהמכונית, אתה לא בודק, לא מנקה אותה בלילה, אתה מנקה אותה כמה ימים קודם. זכור צריך לעזור ולבדוק אותה בלילה, זה לא כן. תכנס, תיכנס ולראות. תעבור כללית על התא של הלילה. אבל לא לברך. לא לברך. אין לברך אז בלילה על הבדיקה, ויש פסקים דבר יצא בדיקה ראשונה, אכן אם בדק בליל י"ג אור הנר, שבלילה אור הנר יפה בדיקה, ונזהר היטב שלא להכניס חמץ, אין צריך לעזור לדאוג, כן הסכימו רוב האחרונים, רוצה להחמיר על עצמו לעזור לדאוג לכל מיני דברך. זה מאוד חשוב הנקודה הזאת, מה שדיברנו אתמול, מה עושים היום, עקרות הבית כבר מנקות את הבית, מפורים כבר עקרות הבית מנקות, קודם כל מחסלות את ה... מחסן של האטריות, פרבלה, קמח, את כל הדברים האלה, כל הקונים כמעט, שום דבר של חמץ. קודם מחסנים את כל המחסן של החמץ. אחר כך מתחילים לנקות כל מקום שמנקים. יש גם עוד נושא אחד, יש עיצת חשובה מאוד לקרות הבית. כששמים את הבגדי קיץ בסוכות אחרי שבבית, לבדוק את החמץ, אז לא צריך לבדוק את זה בלילה את החמץ. כל מה ששמים הצידה, את הבגדי הקיץ ששמים הצידה, את החולצות או בורים של הילדים בעיקר, בגדי קיץ, אז לבדוק את זה, ואם בודק את זה, עובר במפסת או מול חשמל, אז זה ודאי יצא ידי חובה ולא יצא לבדוק את זה בלילה. בראש חודש חשם יכול לעשות בדיקת חמץ, הדברים שיודע שהוא כביכול, נגיד בטוח, לא ייגע בהם עד ראש חודש יהיה. לא, כדאי לעשות את זה. הם אומרים את העצה הזאת. העיתונים שנותנים עצות לנשים, ראיתי פעם בעיתון אחד את העצה הזאת של בדיקת חמץ. כשסולקים הצידה את בגדי הקיץ, שלא יורידו אותם עד אחרי פסח, כדי שלא יצטרכו לבדוק את זה בדרך בדיקת חמץ. זה בהחלט מהמסע. אבל הרבה כך אנחנו בודקים הרבה קודם. לא בודקים בלילה, זה להדליקה את כל הכיסים. היום יש הרבה בגדים לבן אדם.
אם נצטרך לבדוק את כל הבריתים של הילדים בליל בדיקת חמץ, אז לא יודע מתי יגמור. כן, לא יודע מתי יגמור. לכן כשרוחצים את הצעצועים, את כל זה עושים בדיקת חמץ קודם. כן, אבל כשנגיד שאני עושה את זה חודש, ובאמת הקפלתי שבאמת נעשו חודש, עם פיץ קלח זה לא פשוט, בכלל. על הפקדים? זה נמצא בעולם. לא על הפקדים אולי, הם לא מגיעים, אבל על המשחקים, כל הדברים. אבל המשחקים תלוי, משחקים שמוצאים אותם, לא, אבל יש, יש משחקים שהם בעיקר נעדו, לא יודע אם יש היום משחק כזה. בזמני, כשהייתי ילד, היה משחקים מיוחדים לכל חג, למשפחות הגרמניות. היה להם צצויים מיוחדים לחנוכה, רוצים אותו לחנוכה. אז זה לא מוציא אותי היום, לא מכיר דבר כזה היום. אז, אבל כיסים של פקדים קיץ, זה אקטואלי. כן, גם חורים דקים, אם בדק כאן אנחנו עוזים הלאה, עכשיו ככה. אם עבר, אבל כתחיל אסור לדחות הבדיקה על יום נדלת, כי נזכר לה, אלא לאור הנר שהדי יכול לחפש היטב עם ארבעות בחורים מזרקים. באכסדר הוא מקום שיש בו שלוש דפנות וקירוי, תקרה עם שלושת קירות, והורה רב על ידי דוח נורי שפתוחה לגמרי. אם בדקה לא חמה, גם זה מהר שעבר ולא בדק ליל י"ד, בודק ביום ד' אכסדרה, שהורה רב אין צריך לנר, ודי באור החמה, מה שכתב הלשון דאבד, פשוט כתחיל גם באכסדרה צריך לדחות בליל י"ד. את המרפסת הפתוחה, צריך גם כן לעבור בלית בדיקת חמץ. ודאי באור החמה, מה שכתב שם, כן, מעורר בשעס למי שלבדק בלילה, בודק ביום ובודק בבוקר, משום זוזים מגדים למצוות, ולא יוכל מקודם שיבדו. דיו, והקצת לאור החמה דיו. ולעניין אם מותר לבדוק ביום ג' להוראה לכתחיל אסור, אלא צריך להמתינה לליד ד', ובדעבד נראה שצריך לבדוק שני. כי זה מעיין מגן אברהם מסור בסימן שכתב שכל מקום יעזור ובדוק, הכל פנים חדר אחד בלילה היה שם. אם הוא בדק, מה זאת אומרת? הוא בדק, דיו, מה הוא מתכוון כאן? ואז אני אבדוק את חדר אחד בלילה, זאת אומרת. או כי בדק רק את האכסדרה לאורה על השמש. לא הבנתי מה שהוא כותב. ואין מגן אברהם... מגן אברהם כנראה מדבר עם אדם עשה בדיקת חמץ קודם. בדק את כל הבית. עכשיו צריך לבדוק עוד פעם, חדר אחד. ולקיים מצוות לידה. כנגד הרובה שבחדר, הרובה במקרה משהו באמצע הגג, והוא עדיין נגד החלונות שבקרטלים, ודווקא נגד הרובה ונגד חלון ממש, ששם הוא רם רב, השם כן מהזדים, אף ששם יש גם כן אור, אין דובר לאכסדרה, ונגד הרובה של ראש כשאין לו זכוכית, ויש לו זכוכית דינו כבין הזדים. זה לא ברור לי מה שהוא כותב עם הזכוכית. אני אסביר מדוע לא. בזמנם הזכוכית לא הייתה שקופה כמו היום. זה המצאה של הדורות האחרונים. הזכוכיות האלה שלנו, השקופות, לא יודע אם זה, יש איזה 150 שנה. הזכוכית, ראיתם בחברון את הכלי זכוכית, הרבה משהו מוכרים כל מיני כלי זכוכית. זה אטום, זה לא שקוף. הזכוכיות השקופות זה רק המצאה של עכשיו. זה בולע רק אולי כמה אחוזים של האור בלבד. במשלב אורי אני חושב לדבר על הזכויות של פעם, לא על הזכויות של ימינו. הזכויות של ימינו זה מעביר כמעט את כל האור. לכן אין זה פתוח או סגור. מה שאומר שמסוכי זה כמו מהצד, זה לדעתי, זה לא נאמר על הזכויות שלנו היום. בכלל היום, פעם היה פסחלון אחד, פה, היום יש דירות כל כך מוארות טוב ביום, שאני חושב שהיה עדיף לעשות בדיקת חמץ ביום. לא, כתוב בלילה, אבל... היום שיש לנו פלורסנט כבר אין עדיפות. ביום יש אור טוב, לא יעזור, ביום טוב,
גם שמש טובה, מי שיש לו חלונות טובים לצדדים. זה לא נכון, פלורסנט מאיר יותר טוב בגלל שהוא נמצא באמצע החדר, והאור שבא מהצד. תלוי, נכון, תלוי. בא מהצד.